פספסתם חברה טובה, תסתכלו על הרצפה, יש שם מתנה, כשמה כן היא, וקוראים לה שייבה, לכל מיני דברים היא טובה, תבינו הכל בתוך דקה. לפעמים מכנים אותה דיסקית. וושר קוראים לה באנגלית, אבל אצלנו זה שייבה, בתעודת זהות הרשמית, יש הרבה סוגים תבית. יש אחת שקוראים לה קפיצית, יש אחת שהיא רכה כמו קרית, יש אחת נגד מים וגם אבנית, יש אחת שהיא קצת חוצפנית, יש עוד מלא. השייבה היא תופעה עולמית! ההיגיון פשוט, ברצינות, פיזור לחץ, זה אומנות! אין פה בכלל התלבטות, לבורג יש ראש קטן, זעתות, שים שייבה ואל תעשה טעות. השייבה מגדילה את השטח ומפזרת את הלחץ בקלות. הבורג מדי ארוך, שייבה תוציא אותך מהברוך. היא יודעת להפריד ולרווח בכוח וברוך, איך יכולת עליה לדרוך? אז נתקעתם בלי שייבה בארון, אולי יש במקרה הסימון? אולי מחול נשאר איזה ג'יטון? נו, בדוק יש משהו בקופת החיסכון. אבל עזבו אתכם שטויות, תניחו מברגות. הלכתי מקודם לעשות קניות. תקף אותי חשק לפחמימות עגולות. אוי, נו, שוב פעם בעיות. ילד! אה? יש לך לפרוט! נודד, אין לי מטבעות. טוב, נו, לא חשוב. זה אתה עם החרוזים. נודד, בשבילך, קבל שייבת עגלות. מה? זה עובד? אשכרה? אחלה פתרון, ילד. תודות רבות. מה תודות? תביא עוקבות. אין בעיות. נודד. איי, הדור הזה מדרדר. מה אתה נודר? אתה מבין בכלל מה אתה אומר? אז שמתי את שייבה שתהיה איתי קרוב, אני כבר בבית, הכל טוב. הבאתי כיבוד, תמשיכו לעקוב. אני כמובן אשמח למשוב, אמשיך פה לשחק לי סביבון סוף סוף סוף. אבל בחיית, פעם הבאה תעשו לי טובה, טוב? אל תלכו לכם ברחוב ככה בלי לחשוב, ובלי שום התראה.